בוקר טוב, יקירי ברדוגו. בוקר אור, שי. אני כל כך רותח על הביג האלה, איזה חבורת צבועים, לא יתואר, אבל לא משנה. תגיד, כן. אפשר לחשוב על משהו אחר, נגיד לדוגמה. נו. יכול להיות, סתם יכול להיות, שהחברה הזו ששווה כמה מיליארדי שקלים, יכול להיות שאחד הבעלים, מי זה שנתן את ההוראה? הבעלים של היור, החברה? היור של הדירקטוריון, כן. איך קוראים לו ליור הזה? לא זוכר את שמו, אני תרף אגיד לך. סתם, כן. נגיד יכול להיות, סתם, אני מעלה השערה. כן. יכול להיות שבעתיד אנחנו נראה, נגיד, איזה תיק ששווה מיליארדי שקלים, שמתנהל בסוג של בתי המשפט. יכול להיות שיש איזה חקירה שמתנהלת סביב אחד המערכות הגדולות שלהם. הרי האנשים לא עושים דברים כאלה, אנשי עסקים מאוד ממוקדים, הם לא עושים דברים בלי אינטרס. הם לא עושים דבר בלי משהו שממוקד או ממקד אותה. יכול להיות שאנחנו נזהה איזה אירוע שמערכת המשפט בתוכו, ובעצם ביג אנשים שלהם, מבעלים, אותו היור, היור שמקבל כך וכך, יכול להיות שאנחנו נזהה שיש איזה אירוע שהם צריכים את מערכת המשפט? יכול להיות, אני מעלה השערה. שמי שחושב שאנחנו מעלים את ההשערות האלה סתם ככה באוויר, יחשוב ככה, ומי שיקרה משהו, או שקורה משהו, או עם מישהו שיודע, אולי גם כדאי לגלגל את זה. האם יכול להיות דבר כזה? אני לא אפול מהכיסא אם אני אגלה את זה. אני לא אפול מהכיסא, כיוון שאנשים עושים מעשה רק אם יש להם איזשהו סוג של אינטרס. אני כמעט בטוח שהאינטרס האידיאולוגי לא קיים אצל רוב האנשים. גם אני, כשאני מדבר איתם, הרי בסוף השנאה שלהם לימין היא נעוצה בעובדה שהם רוצים להשיג את מקורות הכוח אצלם. כל הוויכוח מול הממשלה, מול הרפורמה המשפטית הזו היום, מתנקזת, ואני אומר, הרפורמה המשפטית יש בה טעות מסוימת. אני הייתי מתחיל בפרקליטות, לא הייתי הולך לשופטים, אבל אנחנו בתוך האירוע הגדול הזה, והמאבק הוא מאבק בין רשויות, וכשאיש עסקים עושה פעולה כזו, אז אני חושב שיכול להיות שהוא צריך משהו מאחת הרשויות, במקרה הזה הרשות שאליה הוא מתחנף, שהיא אדירת כוח, והיא כוללת בתוכה את מערכת אכיפת החוק או את מערכת המשפט. אבל העליתי תהייה בעקבות הדברים שאמרת. אני מסכים איתך לחלוטין. אתמול שמעתי אותך במהדורה אומר שאפשר להתחיל לספור לאחור את הקדנציה של גלי בערב מיירה. בוא נרחיב על זה דיבור. תראה, בסופו של יום, אין לי אלא להניח את הנחת העבודה הבסיסית שבאה ואומרת שמישהו שפועל בכזו עוצמה כנגד המשרה שלו, כנגד המערכת שאותה הוא אמור לייצג, הוא מישהו שקונה לעצמו אליבי. הרי מה בעצם עושה עכשיו, לפי הבנתי, כבר תקופה לא קצרה, גלי בערב מיירה? היא לא פועלת כיועצת משפטית לממשלה, היא לא נותנת עצות, היא פועלת כשחקן פוליטי, כאופוזיציה, כמישהו לעומתי לממשלה. כשהיא מופיעה אתמול לפני הממשלה ומעיזה להוציא מהפה שלה את המשפט המטורף והמטורלל, שבא ואומר, אני מתירה, בהבנה שלי, הפרת חוק, אני אפילו מעודדת הפרת חוק, ובלבד שזה יביא להפלת הממשלה הזו, הרי היא קונה לעצמה את הזכות שהממשלה תגיד לאחר מכן, תשמעי, אנחנו לא יכולים לעבוד איתך, וקלו כל הקיצים. מה שעשתה אתמול גלי בערב מיירה זה כמה צעדים יותר מדי, כמה צעדים רחוקים. היא אפילו במובנים מסוימים פגעה בביטחון ישראל, כי היא בעצם נתנה לגיטימציה לאנשים לפגוע בביטחון ישראל, בין אם זה בסגירת מקומות מועדפים, נגיד כמו שדה התעופה, בפגיעה בשלטון חוק, ובין אם זה לפגוע בקודש הקודשים של צה"ל. כשאומר לה נתניהו, ראש הממשלה, בדברים
הקסטל שלנו הביא אתמול, ההקלטות המדהימות האלה. מדהימות, ממש. מדהימות לחלוטין. ממש. וצר לי שלא ישמיעו אותם, ואם אתה יכול להשמיע אותם עוד ועוד. השמענו אותם היום פעמיים בשידור, כן. אז הקלטות וההקלטות המדהימות האלה של קסטל, שבא היום אומר, אומר לנו, ראש הממשלה, תשמעי, אני פשוט עמום, אני יכול לסגור טייסת ואני יכול לסגור יחידה צבאית, ואני יכול בעצם לפגוע בביטחון ישראל בשם, ולעבור ולהפר את החוק בשם החופש שאת מרשה להם. הרי בעצם היא קלטה לעצמה את היכולת בעצם להכריע את מדינת ישראל. עכשיו, אנחנו עוסקים באישה מאוד מאוד, בגברת מאוד בינונית בצד המקצועי שלה, אבל היא מתודרכת על ידי טובי הפוליטיקאים בישראל, והאימות הזה שלה בעיניי לא יכול להתיר, ואם ממשלת ישראל תשאיר אותה על קנה, אז היא תעשה טעות גדולה מאוד, לא בגלל העניינים האישיים, אלא זה פשוט פגיעה ממש בישראל, וסלח הדין. ופה אני אגיד פעם אחר פעם, הדברים הקשים שאתמול אמר יריב לוין בממשלה, הם יפים וטובים והכל, הכל בסדר. אבל יריב לוין, אתה תפקידך, או מחד, שהיועצת המשפטית תעשה מה שאתה חיית הכל בצורה מקצועית, או לחילופין, לכנס את הוועדה שבחרה בה, ולהתחיל בתהליך ההתחה שלה. עכשיו, יספרו, אני רואה כותרות, מלחמות, ימינה, שמאלה, אין מה לעשות, היועצת המשפטית לא ראויה לתפקידה, ולכן אני, כמי שעיניו בראשו, אחרי מה שקרה אתמול, רואה בתהליך שאמור לקרות, תהליך שסופו צריך להיות כמה שיותר מהר, שחרורה של הגברת מיארה מתפקידה, גיל לימון מתפקידו, שרון נפק מתפקידו, כל צמרת משרד המשפטים הפוליטית, כולם מונו, שים לב, על ידי גדעון סער, שרון אפק, אחיינו של הנשיא, פשוט אתמול, זה אנשים שכולם הגיעו מהפצריה, גיל לימון, אחד האנשים הכי מסוכנים היום במערכת הפוליטית הישראלית, כיוון שהוא פוליטיקאי על מלא, שעוסק בפוליטיקה, בכל החלטה שלו היא החלטה פוליטית, וכמובן היועצת, הצוות הזה חייב ללכת הביתה. השאלה, יקירי, אם זה לא לשחק לידיהם של האהוד ברקים והשקמה ברסלרים, שרק מחכים לדבר הזה, תקשיב, בכדי לשרוף את המדינה באופן סופי כבר. אז אני לא יודע מה זה לשרוף את המדינה. אני יודע שבינתיים מי ששורף את המדינה, זה האנשים האלה שסגרו את הילון במשך חודשים ארוכים, וכל פעם הטענה הזו שאומרת, ואני חשתי שלא לא נתפס למיליטנטיות, הטענה הזו זה ישרוף, אתמול ראיתי את כל השופרות של הפרקליטות, כל דבר זה ידליק את הילון, זה ידליק, אלו, יש רגע מסוים שבו יש מדינה, ולצערי הממשלה לא הולכת על המקומות הנכונים. בראייה שלי, סלח הדין, ולפחות את אף אחד לא ייקח ממני, 20 שנה אני אומר את אותו דבר, יותר מ-25 שנה, שמקור הרוע הוא סלח הדין, שמקור האכיפה הבררנית הוא סלח הדין. צר לי שיריב לוין וחלקים במערכת הממשלתית החליטו שמקום אחר הוא הדבר, בית המשפט הוא הנושא המרכזי. אני חושב, ולא נגעו בסלח הדין. אני חושב שסלח הדין היה צריך להיות הטיפול המרכזי מפרשת פגסוס. שים לב, זה אותו אירוע. פגסוס וסלח הדין. לא נוגעים בפרקליטות. שום אמירה אין בפרקליטות. לא ועדת בדיקה על הפרקליטות, וכמובן או כמובן לא כל ענייני הייעוץ המשפטי. התהייה הזאת תהפוך לפעולה ברגע שיבינו שזה מקור בעצם גם המכשלה של היום-יום הישראלי, ולא בית המשפט, שהוא חשוב מאוד, מעין כמותו, שלא תחשוב שאני מזלזל לרגע אחד בעניין של בית המשפט, אבל בעיניי נושא הפרקליטות, נושא סלח הדין, הוא הנושא המרכזי. ואתמול ראינו את הדוגמה הכי מרכזית. עומדת מישהי שלא נבחרה, שמי שבחר בה
אמר שהיא לא קשירה לתפקידה, הנשיא גרוניס. גרוניס, כן. ועומדת ומחציפה פנים מול ממשלה שנבחרה על ידי מיליוני אנשים, מול ראש ממשלה שבוא נגיד שברמת הבקיאות שלו בביטחון ישראל היא אפילו לא מגרדת את קצה הציפורן שלו, מחציפה לו פנים ואומרת ככה יהיה. למה? אין חוק בכלל. אין חוק היועץ המשפטי. מדהים, מדהים. ולכן אני כן חושב שזה צריך להתחיל ולקרות, ואני אחזור ואגיד, כן, יש לי ביקורת עצומה על השר לוין, על כך שהוא בחר מסלולים אחרים, והנאומים המאוד יפים ששמעתי וראיתי בערוצים אחרים, ושאני מזדהה עם כל מילה אחת וכל אות וכל פסיק, אין להם שום כלום במבחן התוצאה, כל זמן שהיועץ המשפטי מחציפה פנים ומייצרת מציאות אסונית במדינת ישראל. יפה אמרת, יקירי. ברדוגו, כרגיל, תמיד מרתק, מעניין. תודה, יקירי. יום טוב. יום טוב. טוב.